שלום ללינור לפידות, מנכ"לית לפידות ביוטי. שלום מימי. ויבואנים של סיאטה. אהלן. אנחנו בתוכנית של חדשנות היום, אז מה חדש בלאקים האלה, שכל השוק רבוי בהמון לאקים, בהמון חברות, במיליון צבעים, מיליון טרנדים. נכון. אז? אוקיי, אז מעבר כמובן לצבעים, כמו שאמרת. ולפפיון המהמם. נכון. יש לנו חידוש, יש לנו ערכות ביתיות. שבאות בעצם לתת איזשהו לוק אחר לציפורניים. לא עוד פעם מריחה של לק, אלא טקסטורה. הטקסטורה הזו היא בעצם תלת-ממדית, זה נקרא קוויאר. מה, זה ממש גרגירים? זה ממש פנינים קטנים, חרוזים, שמדמים אפקט של קוויאר, של ביצי קוויאר. מה שאנחנו רואים פה בעצם מורחים לק בסיס, שהוא לק רגיל, וזה יכול להיות כל לק, כל וזה גמל. וזה מגיע בערכה? משני לקים? מגיע בערכה, בקבוק אחד זה לק שהוא הבסיס. הבקבוק השני זה החרוזים הקטנים, וכשהלק עדיין רטוב, מפזרים מעל את החרוזים, וזה מה שבעצם הלק מדביק את החרוזים, החרוזים. לציפור. וזה נשאר, זה לא נופל, זה נשאר, זה עמיד. האמת שזה עמיד בגבול מסוים. כן, לא לרחוץ כלים ולעשות ספונג'ה. בדיוק. מומלץ לאירוע מיוחד, לערב אחד. ועושים את זה בדרך כלל כל האצבעות, או אצבע אחת בודד, יש את הציפורן המורדת, אז על זה או ש... בדיוק, אז כל אחת יכולה לתת לזה את הטוויסט שלה. אפשר לעשות, כמו שאנחנו רואים כאן, על כל הציפורניים, ואפשר לתת ככה, כמו תכשיט... ויש לזה כמה גוונים, אני רואה, יש את זה גם בשחור, זה לקלות הפנינים הלבנות? זה מקסים לקלות, אידיאלי, הרבה קלות עושות את זה. יש לנו צבעוני גם, שנראה ממש כמו סוכריות של עוגה. מעבר ללק המיוחד הזה או לערכה המיוחדת, מה האג'נדה העיקרית של החברה? כאילו, מה הדבר המרכזי שמוביל ומבדיל אותם מחברות אחרות בלקים, אוקיי. לא בערכות? אז בלקים, קודם כל המראה, שזה הדבר הראשון שאנחנו בעצם קולטות. הבקבוק שהוא מאוד אטרקטיבי, מאוד יפה, הוא מותר בפפיון סטן, וזה כבר ככה מושך אותנו לכיוון של אופנה, של פשן, משהו שהוא מאוד טרנדי. כמובן שהגוונים, בכל עונה יוצאת קולקציה עם הגוונים שתואמים את מסלולי התצוגות. מה הצבעים הטרנדים לחורף הקרוב? בחורף הזה יש לנו גם מצד אחד את הנודים, כמו שאנחנו רואים כאן, גוונים שאנחנו יכולות להתאים דווקא לגוון האור שלנו, כמו שאנחנו מתאימות מייקאפ. מצד שני יש לנו את כל הנוצצים והמתכתיים למיניהם. זה הגלם לסילבסטר? כן, זה ההמלצה שלנו לסילבסטר, זה גוון שנקרא אויל סליק, והוא ממש באפקט של מתכת. בואי נראה איך היא התקדמה. הנה, הפעולה היא ממש פשוטה. היא מפזרת את האבקה על הציפורן? את החרוזים, על הלק הרטוב. כל השארית נופלת למגשון הקטן הזה, ואז בקלות אנחנו... יכולים לאסוף את זה משפך. מחזירים את זה לבקבוק, וככה בעצם חוסכים בחומר. כך שזה מספיק גם להמון שימושים. להמון שימושים, אפשר למחזר את זה. בדיוק. עכשיו, מעט זה לא צריך למרוח טופ? לא, שום דבר. להפך, הטופ דווקא ככה... יכול לעשות את זה עמום יותר. יש לכם בחברה עוד מוצרים שהם נלווים לציפורניים? כאילו בסיס, טופ, כשמשמשים בלאקים רגילים? כן, בוודאי. מאוד חשוב לשים בסיס, לשים טופ שהוא יהיה טוב ואיכותי. הוא גם עוזר בייבוש מהיר של הלק, וגם נותן ברק מאוד טוב. אז המון חברות, חלק מהחברות יש בעיה עם הלקים שיש בהם פורמלין או חומרים שמסוכנים לציפורן. נכון. פה אנחנו יכולות להיות רגועות ובטוחות שהלק הוא בטוח? הוא בטוח, הוא נטול שלושת החומרים הרעילים שככה... זה הטריפרי ה... בדיוק, שקצת קשה לנו להגיד בעברית. שזה בעצם פורמלדיהיד, זה הפורמלין הזה המשמר. בעצם יש לנו כאן שלושה חומרים מסוכנים שאסור להשתמש בהם בלאקים והם אינם בלאקים האלה, אז אפשר להיות רגועים. נכון, זה חומרים שידועים כרעילים, מסרטנים, והיום... אז עדיף שלא. עדיף שלא, בדיוק. אז אני חוזרת רגע לקופסה הזו, שזה הלק כתיפה. כן. יש פה כתיפה שזה בד מאוד יוקרתי, ופה לקחו את האוכל הכי יקר והכי נחשב קוויאר והעבירו אותו ללק. נכון. אז פה אנחנו, בחורף הזה אנחנו עוברים לכתיפה. כן. אז מה זה, סיבים? זה בד? זו בעצם אבקה של כתיפה.
לקחו כתיפה וגרסו אותה למשהו מאוד מאוד דק ופודרתי. זה ממש כמו פודרה, אותה. ממש כמו פודרה, והמראה שזה נותן, בניגוד לקוויאר שהוא יותר שייני וככה מנצנץ, בכתיפה זה איזשהו מרקם חלק של כתיפה, ולווט. זה מגיע גם בבית כל הכוחה יכולה לעשות את זה, היא לא צריכה ללכת למכון מניקור. לגמרי, זו מתנה ביתית, שימוש מאוד קל, יש הוראות מאוד ברורות, מאוד פשוט. אז את זה, ועכשיו איך יוספת את החומר הזה? אז הנה יש לנו... זה נראה כזה משהו שהתפזר עכשיו על הכל פה. כן, יש לנו משפך קטן, חמוד, ומרימים את המגש, וממש בקלות שופכים. חסכוני, חסכוני לגמרי. מאוד. אותו דבר זה עם האבקה הזו? עם האבקה הזו, כן, אפשר להחזיר גם בעזרת המגש. כשכאן מצורפת גם מברשת קטנה, כי האבקה יכולה ליפול גם סביב הציפורן, ואז פשוט מנקים... כמו מסתה קטן. אז זה הטרנד, זה הטרנד בעצם הכי מעודכן לחורף הקרוב? זה עדיין לא הגיע, זה בדרך אלינו, וזה ממש הדבר החם לחורף. תודה רבה, אלינור. בכיף.